רוצים לנצל אנשים מחורים? בואו לעבוד ב... די כבר! נשמות, אנחנו צריכים מורים. ומורים אמיתיים. לא כאלה שבחרו במקצוע הזה עם ברירת מחדל. מורים? או כי זה קרוב להם לבית. כאלה שרודפים אחרי החלומות שלהם, ולא אחרי כסף. ואיך זה שלהיות מורה הפך להיות משהו להתבייש בו? מה אתה עושה בחיים? אני עובד עם... אני... אתה פאקינג מורה, וזה המקצוע הכי חשוב בעולם. עמית! אתה פאקינג מורה, וזה המקצוע הכי חשוב בעולם. וכל מה שאנחנו רוצים זה אנשים אמיצים שרוצים לשנות את המציאות. שמבינים שלהיות מורה זה מפחיד, אבל לא להגשים את עצמכם זה יותר מפחיד. שיט. כאלה שבאמת מוכנים לחדש, ולא סתם להעביר לנו מידע כמו רובוטים. שאלות. כאלה שבאמת רוצים לטפח את הדור הצעיר. וזה בוער בהם. אנחנו בסך הכל רוצים ללמוד מאנשים שבאמת רוצים ללמד. זה לא רק בשבילנו, זה גם בשביל הילדים שלכם. והילדים של הילדים שלכם. וילדים של הילדים של הילדים שלכם. תל חי גאה להשיק את הקמפוס לחדשנות בחינוך ובהוראה בקצרין. אנחנו רוצים מורים שרוצים לשנות, לחדש ולהוביל לשינוי אמיתי במערכת החינוך. כי אם לא אתם, אז מי? אקדמית תל חי, בואו לקמפוס הפתוח בשביעי לאפריל. שיט, שברתי את הטלפון.